התחלנו, כשאנחנו עוסקים בסוגיות האמונה, לעסוק, בלנסות להבין את המילה. אמרנו, מתוך הבנת המילה, דרך אגב, בכל דבר בעם ישראל זה ככה. כשאתה מבין את המילה, אתה יכול להבין את המשמעות. ולכן הרבה פעמים שמישהו פה אומר לי איזה, אני אומר לו רגע, למה אתה מתכוון כשאתה אומר את זה? למה אתה מתכוון כשאתה אומר את זה? כשאנחנו מסתכלים על המילה אמונה, השורש של המילה אמונה ובכלל מה יוצא מזה, אנחנו מיד מגיעים למילה אומנות. איך שלא תרצו, אנחנו מגיעים למילה אומנות. אמונה, אומן, אומנות. אמונה, אומן, אומנות. כשאנחנו מנסים להסתכל, וכבר דיברנו על זה קצת, מהי פעולת האומן? מה האומן עושה? איך האומן יוצר משהו? ואנחנו מגיעים להתבוננות מדהימה שאולי קורית כל רגע. אולי קורית כל רגע. האומן, אומן זה פעולה מדהימה, זה פעולה שנקרא לה רק בן אדם יכול לעשות אותה. יש הרבה דרכים ליצור אומנות. אומנות זה לקחת מחשבה, לקחת רעיון ולתת לו מקום. לתת לו מקום. כלומר, כל דבר שאני אסתכל עליו, הנה, מה זה? זה משקפיים, זה נפלא. מה זה? למשקפיים האלה חייב להיות שמישהו קודם כל רצה משקפיים, חשב משקפיים, רצה אותם בפעם השנייה ועשה משקפיים. כשאני רואה משקפיים אני יודע שכל השרשרת הזאת משוחה. זה לא יכול להיות אחרת. כלומר, לכל פעולה במציאות חייב להיות קודם רצון. כמו שדיברנו אז על חלקי הנפש ואמרנו שהרצון קודם, לאחר הרצון מתעוררת מחשבה בנושא, לאחר שמתעוררת מחשבה בנושא, הוא מרגיש את זה, רוצה את זה ועושה את זה. זה לא יכול לקרות אחרת בשרשרת. אתה יכול להיכנס לשרשרת ממקומות אחרים, בשרשרת הזאת, אבל אם נכנסת לשרשרת ממקומות אחרים, תדע שזה לא חזק. נתנו את הדוגמה עם רצון שלא מגיע מלמעלה. כמו הילדה, אם אתם זוכרים, שרוצה טושים. היא רוצה טושים, רוצה טושים, רוצה טושים. סיפרנו את זה פה, לא? אז הוא גם סיפר את זה, נפלא. אז הרב, מה הרב קובי עכשיו? אז אשראי שכיוונתי לדעתו של מורנו ורבנו, הרב, יאללה. ילד שרוצה משהו, אם הרצון לא מגיע מהמקום העליון, אז מהר מאוד הוא יחליף רצון. דרך אגב, גם רצון כשמגיע מהעיניים. אם אני רוצה משהו בגלל שראיתי אותו, אז אוטומטית הוא מגיע ממקום מאוד נמוך, ויכול להיות שהוא גם מתחלף. לכן כל דבר שהוא חיצוני, אם התאהבתי במשהו חיצוני, הוא לא ישרוד. כי הוא התחיל ממקום מאוד נמוך. ככל שהרצון מגיע ממקום הרבה יותר מבורר, אתה יכול לראות את החבר'ה האלה, אין הרב קובי מגולני. אתה יכול לראות בגולני, זה אחוזי ביקוש להתנדב לגולני, לשרת בגולני זה האחוזים הכי גדולים. נראה לי זה 1-5, 1-6. 1-6. 1-15. לא משנה, נו, עזבו, סתם איזה. אבל זה מדהים לראות. כי אם אתם רוצים לדעת, בגולני הם תמיד מגייסים ראשונים. יום הגיוס הראשון זה גולני. תראו, תמיד יש, מתחיל סשן גיוס של יולי, היום הראשון גולני, יום השני גבעתי, יום השלישי נחל יכול שמחליפים. היום הראשון זה גולני. למה היום הראשון של גולני? כי לגולני יש גם את הכי הרבה אנשים שחוטפים את האלם הראשוני. שחוטפים אלם ראשוני. הוא שנה! הוא אומר לכולם, או גולני או כלא, או גולני או כלא, או גולני או כלא, או גולני או כלא. רק הוא חשב שבגולני כל יום הורגים ערבים. כל יום הורגים, ומרביצים לערבים והורגים ערבים. ככה הוא מהסיפורים על הגולני, שכל יום הורגים ערבים, לא? הוא מגיע לגולני ופתאום אומר לו, לסחול לו על קוצים. לסחול לו על קוצים? אני באתי להרוג ערבים. וברגע זה, זה לא גולני או כלא, זה או כלא או... נגמר הדיון. כמות האנשים שפורשת תוך רגע, תוך רגע, זה לא נתפס. תוך רגע. כי הוא גדל, בשכונה כולם דיברו שיש... זה מדהים לראות, כי לדוגמה, יש יחידות, בלי לפגוע באף יחידה, יש יחידות שההתלבטות ביניהם, הוא יכול לכתוב גבעתי נחל, הוא מתלבט. זה התלבטות. הוא מתלבט בין שתי יחידות דומות, אדם לא מתלבט בין שני הפכים. מה אתה רוצה לאכול עכשיו? לא יודע, אני מתלבט בין גלידה לעוגה עם קצב, זה בסדר. הוא לא מתלבט בין סטייק, עב בשר לבין תפוח. זה לא התלבטות. ההתלבטות היא תמיד בין שני דברים על אותה משוואה. הרבה מאוד מההתלבטויות אתה יכול לראות, אני או גולני או מגף. זה מה שהוא התלבט. עכשיו, אלה... אז זה לא... נחפש איפה מרביצים. איפה מסתדרים? עכשיו, למה הבאתי את הדוגמה הזאת? זה רצון לא מבורר. רצון לא מבורר זה רצון שמגיע, הוא לא מגיע מהמקום העליון.
כשאנחנו מתחילים לדבר על התגלות של רצון, זה תהליך שקורה עד שמגיע למעשה. אומן זה אדם שהוציא את המחשבה הפנימית. עכשיו תראו, המחשבה היא נעלמה. אף אחד לא יודע מה אני חושב. המחשבה היא, נגיד, אני מוסיף עוד משפט, היא לא קיימת בעולם הזה, המחשבה שלי. באמת המחשבה שלי לא קיימת בעולם. כל עוד לא דיברתי אותה או הופעתי אותה, המחשבה לא קיימת בעולם. יש הרבה דרכים להופיע את המחשבה בעולם. כמובן, הדרך להוציא מחשבה בעולם זה תמיד גוף. הגוף זה זכות. עד שלא היה פה את הגוף, לא יכלנו להופיע את המחשבה בעולם. אי אפשר להוציא מחשבה בעולם. המחשבות היו כמוסות. המחשבות האלוהיות, המחשבות האנושיות, היו גנוזות, היו כמוסות. אי אפשר להוציא את המחשבות, כי אין גוף. ברגע שהאדם נולד, יש לו יכולת לבטא את מחשבותיו. הוא יכול כבר להתחיל לבטא את העולם הפנימי. אומנות זה לבטא את העולם הפנימי. אבל מה הבעיה שמהרגע שיש לך גוף, ונתנו את הדוגמה הזאת שיעור קודם, כמו עם הריתוך, אם אתם זוכרים, עם הזכוכית עבה. כלומר, כדי שאתה תוכל לראות את האש, אז אתה שם זכוכית עבה שתוכל לרתך, אבל וואנס, רגע אחד הרמת את העיניים, אתה לא רואה כלום. למה? כי כדי שתוכל להתעסק עם אש מאוד חזקה, עם נשמה, עם ביטויים אלוהיים, עם מצוות, עם תורה, שמו לך הגנה מאוד גדולה. שמו הגנה מאוד גדולה, שתוכל לגעת באש, שתוכל לעצב את האש, שתוכל לעצב את האלוקות בעולם, שמו לך הגנה מאוד גדולה, קוראים להגנה הזאת גוף. אבל הגוף הזה הוא ההגנה והוא הבעיה. הוא גם ההגנה, כי הוא ההגנה הכי טובה שאתה יכול להתעסק עכשיו בקודש העליון בעולם, אבל הוא גם הבעיה. למה הוא גם הבעיה? כי בעצם מהרגע שיש לך גוף אתה לא רואה שום מצווה, אתה לא רואה שום קדושה, אתה לא רואה כלום. דיברנו על זה, אני מוסיף על זה, דיברנו שהמסכה היא גילוי וכיסוי, זוכרים? היא מצד אחד מכסה את מי שאתה, אבל היא גם מגלה כי בחרת מה לשים. וזה הסוד של הגוף. כלומר, הגוף יש לו הרבה כלי ביטוי. כלי ביטוי ראשון זה הרגליים. תמיד אומרים, איזה אומן השחקן הזה, איזה אומן, איך הוא בועט או רוקד. הוא בעצם לקח מחשבה רוחנית, מחשבה כלשהי, והופיע אותה דרך הרגליים, עוד כל דרך הגוף. יותר, כלי ביטוי יותר טוב זה הכתיבה, זה הידיים, זה הציור, זה הפיסול. אדם הצליח להוריד את המחשבה שלו שתופיע עד בפרקי אצבעותיו, והוא יוכל להופיע משהו עליון. ביטוי עוד יותר עליון של זה, זה דיבור. זה דיבור. כשאני מדבר, אני מוציא את המחשבות שלי לכל אחד. אומנות זה להעביר את המחשבות לחומר גולמי. האומן בעצם מה הוא עושה? הוא חשב פסל ועשה אותו. הוא חשב ציור וצייר אותו. ואתה חושב, תגיד לו, וואו, איך ביטאת פה את העולם הפנימי, איך ביטאת פה את הצער, איך האומן ביטא פה בספר שלו את עולם הרגשות הפנימי, איך ביטאת אהבה, איך ביטאת כעס, איך ביטאת צער. העברת את הביטוי מאוד יפה. אומן זה להעביר עולם נסתר אל הגלוי. יש? הגענו, מבינים את ההגדרה? אומן זה להעביר את הנסתר אל הגלוי. כשהנסתר הוא לא קיים ואתה מעביר אותו לגלוי. אני אגיד לך בסוגריים, יש עוד דרך ליצור בעולם, ושמת לב שכל אחד מהדברים עוברות דרכך. הדרך הכי גדולה ליצור בעולם זה להוליד. גם זה הגוף מבטא משהו, זה מחשבה, מחשבה שיורדת דרך עמוד השדרה ומולידה, ונדבר על זה פעם קצת יותר בעומק. ועכשיו לכן חשובה קדושת הברית וקדושת המחשבות שלך ברגע שאתה, ברגע שהאיש והאישה זוכים להתקדש. המחשבות, כי כרגע אתה מוליד, ולכן לבן נקרא בר בארמית. בר, מה שיצא, מלוא הסמנו בר. בר זה מה שיצא, יצא החוצה, להוציא בר, ולכן תבואה נקראת בר, יצא מהאדמה. בן זה מה שיצא מהאבא. כלומר, נגיד במילים אחרות, האבא עד עכשיו היה כנוס בתוך עצמו, ועכשיו האבא מופיע פה עוד, או האמא, זה לא משנה, מופיע גם פה עוד. לא ב-100%, כי זה לא העתק, זה לא שכפול גנטי, אבל הוא מופיע אותך. ולכן אנחנו קשורים לאבות האומה, עד אבות האומה, ואם נראה תכונה אצל אבות האומה, נדע שהתכונה, בישנים רחמנים וגומלי חסדים, זה תכונה שמופיעה בעם ישראל, עד שהרמב״ם דרך אגב אומר את זה להלכה. מי שלא, אין לו את התכונות האלה, אין לו את המידות האלה של בישנים רחמנים וגומלי חסדים, תבדקו אחריו. תבדקו, יכול להיות שהוא לא,
משהו יתערבב שם במשפחה. יכול להיות שהוא לא משלנו. תבדקו אחריו. גרים, צריך עכשיו, וזאת השאלה של דוגמה שרבי יהודה הלוי צריך לענות, אם הכל בתוך המשפחה, אז מה זה גר? ושלוש תשובות בדבר, או שהוא גם היה מתחת להר סיני, ובמהלך הדורות הוא נחתך ועכשיו הוא חוזר, או שנשפל, נגיע בקוזרי, נראה את התשובות, מחר, כמו שאומרים. אני חוזר עכשיו, אם ככה, אנחנו צריכים עכשיו להבין מה זה, דיברנו על אמונה, דיברנו על אומנות, אם ככה אנחנו צריכים לחדש משהו מאוד גדול. שימו לב, שבכל פעם שכתוב בתורה אמונה, לא כתוב שאתה מאמין. פעם ראשונה שכתוב במודה אני. מודה אני לפניך, תודה רבה, מלך אל חי וקיים, תודה רבה, אותו אחד, כמו שאומרים, שהחזרת לי את הנשמה, תודה רבה, החזרת לי נשמתי בחמלה, החזרת לי את הנשמה, ואז איך זה מסתיים? רבה אמונתך, של מי? אתה בי. אין פעם אחת בתורה שכתוב שאתה צריך להאמין. להמשיך? 18. מקיים אמונתו לי שנאפר. הוא בנו. מי דיבר, מי ביקש לך בכלל להאמין? חדשים לבקרים רבה אמונתך. מודה אני לפני, רבה אמונתך. מקיים אמונתו לי שנאפר. כל מצוותיך אמונה. אני יכול לתת עוד הרבה דוגמאות. מה? אורן, צריך להבין. אבל קודם כל צריך לדעת שביטוי האמונה זה הוא בנו, לא אנחנו בו. אנחנו התרגלנו, אני מאמין בו או לא מאמין בו? אני יודע או לא יודע? והתרגלנו להשאיל את המילה לאמונה, להאם אני חושב שהוא קיים או לא קיים. התרגלנו היום כשמישהו אומר, אתה מאמין באלוהים, הכוונה אם אתה חושב שאלוהים קיים. זאת לא השאלה. אחד, כשאתה שואל אמונה, יכול להיות שאתה שואל אם אתה חושב שאלוהים קיים. אבל כשאנחנו מתכוונים היום למילה אמונה, אנחנו פתאום נתרומם עכשיו לגובה אחר של הבנה, כן. לדעת. עכשיו צריך להבין? צריך להבין? אבל שימו לב שהתורה לוקחת אותנו להסבר אחר, למקומה אחרת, להבנה אחרת בכלל. מי מאמין פה בכלל, כמו שאומרים? רק אם נבין שכל האמונה מתחילה ממנו ורק אחרי זה אנחנו עושים מזה משהו, הכל מתחיל אחרת. בסדר? עכשיו אני חוזר. תביא רגע את הכוס. אני יוצא מכאן שכל העולם מאמין, לא? נכון. נכון, אבל עוד לא הגענו לזה. הכוס הזאת, בואו ננסה רגע לדבר על התהליך שעבר על הכוס הזאת. הכוס הזאת זה גוש חיימר. אתם איתי? גוש חיימר חסר משמעות. תנסו לדמיין אותו רגע, אני לא רוצה לשבור את זה. תנסו לדמיין את זה שבור. גוש חיימר חסר משמעות. בסדר? הגיע בן אדם עם מחשבה. הגיע בן אדם עם מחשבה, מה? היה לו צורך לשתות במשהו, מתוך זה מחשבה איך לעשות אותה, מתוך זה הוא עשה כוס. מה זה הכוס הזאתי? הכוס הזאתי זה התגלות מחשבה. כל פעולה פה בעולם היא בעצם התגלות של מחשבה. כשאני אסתכל אני אשאל, מה חשב האומן? שישתו בזה. למה? כי הוא עשה ידי. מה חשב האומן? בכל כלי בעולם, כל דבר פה בעולם, אני מנסה להבין מה חשב האומן, מה הוא רצה לעשות. מה זה? כיסא. מה חשב האומן? מה? לאומן היה צורך לשבת, ולכן הוא עשה כיסא. ועכשיו מתוך זה, אני מנתח את מה האומן. הילדות שלי לוקחות כיסא, ונוסעות איתו ככה. אתם יודעים שזה אוטו? פה הן יושבות, לא מכירים? הן יושבות, לא הייתם ילדים קטנים? הנה יש פה כמה נהגי שודים. הן יושבות פה, טוב אז עכשיו תשמעו, כל מי שגדל שם בערים האלה שמגיל אפס שחק לי בג'אדטים, בג'טים, איך קוראים לזה? לא הג'ויים, בכפתורים האלה יש להם כבר ספרות על האצבע יש להם. מה? הבנתי, הבנתם. יושבים פה, פה שמים סמיכות, זה המטען, נשים פה בובות, ועכשיו נוסעים בבית. כל הבית שלי יש לו, אתם יכולים לראות לו, יש לו חריצים. חריצים מהכיסאות, חריצים מהכיסאות. קוראים לזה שלושה דברים, אחד הכיסא מתפרק, שאתה לא משנה, נו, אז הוא. הילד נהנה, וזה הכי חשוב. הוא משתמש בכיסא? כן? הוא מכוון לאומן? מי אמר? לאומן. מה? זה לא היה הכוונה של אומן.
אתם צודקים. הוא לא מכוון לאומן, ובזה שהוא לא מכוון לאומן, הוא מפספס את העיקר. עכשיו תגידו לי, יש לו בחירה? הוא עשה משהו? הוא משדרג אותו. או שכן או שלא. זה נפלא. השאלה היא, אני אתן לכם דוגמה. זה סיכה. האומן רצה שכנראה יתפסו את הדברים. ואני בחרתי במקום זה להשתמש ב... לחתוך משהו. זה בסדר, יפה. אז אני עכשיו נהפך לסוג של אומן. אבל השאלה הגדולה היא, האם אני נאמן לייעוד האמיתי, או שאני ממצא פה רק 50% מהדברים? כי אני לא נאמן לאומן המקורי. תראו, אני משתמש כל הזמן באותה מילה. ככל שאני יותר נאמן לרצון של האומן, אני יכול יותר להוציא את מלוא הפוטנציאל שגנוז בזה. תנסו לדמיין. חברים, חברים, חברים. ואם קניתי את היצירה של אומן ועשיתי ממנה טישו? בסדר, אתה יודע מה? אתה יודע דבר ראשון מה האומן כיוון? אתה יודע מה זה? לא, רק אם אני יכול להבין, לא. אני יודע שזה סיכה, אני מתכוון לחתוך את העגבניה. לא, אם הבת שלי תקבל ציור של אומן, גם אם אני קניתי את זה, היא לא יודעת להעריך את זה, היא תשתמש בזה כנייר לקישוט. היא לא יודעת להעריך את זה. כדי להעריך את מה שהאומן עשה צריך להיות ברמה של האומן. אם אתה לא ברמה של האומן, אתה לא יכול להבין את מה שהאומן עשה פה. אתה לא יכול להתחבר לגודל של האומן. עוד רגע תראו חבר'ה, כל התשובות האלה מביאות אותם למסקנה ישירה מאוד, אל תדאגו. אתם כבר מבינים מי שעושה אחד ועוד אחד. כלומר, עכשיו אני יכול להיות, תראו, את זה אני יכול גם להשתמש איתו כדרך לגרד בראש, אבל מטרת האומן הייתה לצבוע בזה, ולכן הוא עשה את זה גם עבה. אני יכול גם להשתמש בזה כעת במחברת, אבל זה יהיה עבה מדי, כי האומן לא עשה את זה עבה, הוא עשה משהו אחר, דק, שאיתו אפשר לכתוב. עכשיו, רגע, אני אגיד מה הבעיה. אין בעיה להשתמש אחרת מהאומן. אבל עכשיו תבינו, אם לכיסא הזה היה רגש, אם לכיסא הזה היה לב, אם היה לו לב, כשהוא היה ככה, מה הוא היה מרגיש? מתוסכל. כי הוא לא מנוצל. עכשיו הבנתם למה אדם יכול להיות מתוסכל רוב חייו בעולם? כי הוא לא, הוא לא נמצא, מה? נפלא, אבל הוא מתוסכל. כי אם אני יכול להיות פה ואני משחק בלגו, אם יכול להיות פה מישהו שיכול להיות גדול והוא משחק בלגו, אז תגיד לו, אתה יודע איך קוראים לו משהו שהולך לאט מדי? שהוא לא מנוצל? שעון שהולך לאט, איך קוראים לו? גם ילד, אני אומר לכם, אין ילד שלא גדל כל רגע. נעשה על זה בשיעור בעניין אישיות, נדבר על זה. אין ילד שלא מתפתח כל רגע. רק דבר שמתפתח לאט מדי, קוראים לו מפגר. קוראים לו איתי. אין דבר שלא מתפתח. רק במקום ללכת בגיל שנה, הוא הולך בגיל 5. במקום לדבר בגיל שנתיים, מדבר בגיל 15. הוא גם מתפתח. רק אם הוא מתפתח לאט מדי, זה נקרא מפגר בקצבים הנורמטיביים, בוא נגיד. אין שאלה, שאלות טובות. לא, זה לא הנושא. זה לא הנושא. עכשיו, כשאדם לא ממצא את הפוטנציאל שלו, כלומר, אם אתה רואה ילד בגיל 15, כמה גוגויים יש לך? תביא גוגויים. אני אביא לך גוגויים, יש לי אחי הקטן, כמו שאומרים. לא, אתם מבינים את זה. אתה משחק בגולות, נועם? הפסקת כבר? למה? יש לי כספית אחת. כספית קוראים לזה, לא? איך קוראים לזה? לא יודע, אני... איך קוראים לזה? יש לי אחת קטנית, לא יודע, נו איך קוראים לזה, תגידו איזה מילה, לא יודע כבר עכשיו. מה? בילה? בומבילה, יש לי אחת בומבילה, חבל, זה קצת. לא, יש קלפים כאלה, איך קוראים לזה קלפים כאלה? מה? אני רואה אנשים חזרו לעבר פה. הלכתי פה ליד התלמוד תורה, אני רואה שני אנשים, אומרים לך, הנה, עכשיו אני הופך את הרב עובדיה, הנה, עכשיו אני הופך את הרב עובדיה, לא יודע, אני שואל. ראיתי אותם, התגלגלתי מצרו, אני הופך את הרב, לא, הוא הפך לו שם איזה רב שם, הפך לו שם איזה גלגל, רב הוא הפך לו, משהו, הפך לו, אתם יודעים מה זה? אז מה יקרה אם עכשיו תראו איזה מישהו פה מהמכינה, תראו אותו פה בפינה, יושבים שם איזה שני חבר'ה. למה זה מצחיק? ולמה? כי אתה אומר, וואלה, לקומה שלך, לייעוד שלך, עכשיו אני משתמש במילים שאמרנו, למה שהיוצר שם בך, לכוחות הנפש שהיוצר שם בך וברא בך, וואלה, אתה, מה אתה רוצה שנעשה? לך, תעבוד ברפת. לא, סתם, אני נותן דוגמה, כאילו, אתה יכול, טוב, אז זה מצחיק, אבל לפעמים אתה רואה ילד, טוב, מותר קצת מוסר, נכון?
קצת מוסר, לא, קצת מה? מוסר. מוסר. אלול, בסוף אלול, קצת מוסר. אתה רואה בן אדם בגיל 18, ולפעמים כואב בלב. בגיל 18, ישן 12 שעות. אתה ישן 6 שעות, פרוט, יש כל כך הרבה ליצור, לבנות, ללמוד, לגדול, לעשות. אתה יודע מה, עזוב, לך תעשה פה, תעשה שם. מה, 8 שעות ישן. אני חלוש, אין לו כוח, אין לו פה, אין לו שם. הנחמץ הלב, זה באמת, זה לא רחוק הרבה משחק בגולות. כי אתה אומר, מה אתה נמצא בשטויות האלה? צא, אתה כל כך יכול להגיע, אתה כל כך יכול להיות שם. תחיה, עכשיו, ואז הבן אדם אומר לך, אני עצוב, אני מיואש, לא מאמין בעצמי. אני כל הזמן ביקורתי, אני יכול להוסיף לכם עוד את הכל. אני כל הזמן ביקורתי, אני כל הזמן קצת באיזה דכדוך פנימי, מבחוץ הכל נראה, אני משחק אותה, אבל מבפנים אני מרגיש את הלבד הזה, את הריק הזה. ואתה לא, מה אתה חושב? כל הכוחות של היצירה בך, אתה משתמש לאוטו. אז מה אתה רוצה, שהכיסא לא יתוסכל? לא, הנה, הוא אוטו, הוא אוטו, אבל במקום שישב עליו מישהו, למה שהוא בנוי, זה יהודו בחיים, הוא ישתמש לשם. האם יש לאדם בחירה חופשית לעשות את זה? כן. מותר לבן אדם ללכת על ארבע ולעשות אאו אאו ולהגיד אני כלב. אבל שלושה דברים לא יקרו לעולם. אחד, הוא לא יכול להיות כלב. אתם יודעים למה הוא לא יכול להיות כלב? כי זה לא תלוי בו. האם אתה כלב או לא, לא תלוי בך? להגיד את זה רגע בצורה אחרת? גבר יכול לחיות כמה שהוא רוצה עם גבר, ואישה יכולה להיות כמה שהיא רוצה עם אישה. והם יגידו שגם, וגם יכול להיות שחוקקו חוק בכנסת שיקרו להם זוג, והם יהיו זוג נשוי. אבל לעולם הם לא יהיו זוג נשוי, למה? כי גבר וגבר לא מולידים. ואישה ואישה לא מולידים, למה? זה ביולוגיה, זה נקרא היוצר קודשא בריחו. אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה, אתה יכול להתחתן, יש לי כתבה, אני אביא לכם בשיעורי תרבות המערב, על אישה שהתחתנה עם לוויתן, ואדם שהתחתן עם זה, אני אתן לכם, מה? עם כלב ים אחת? זה חדש, אני מכיר עם לוויתן. לוויתן זה גדול, כלב זה קטן, זה התעללות בקטינים, לא? לא, זה... צריך איזה גיל מינימלי שאפשר, זה קטן, מה? היא התחתנה עם כלב ים! כלב ים, שיהיה כלב ים, אני יודע אם לוויתן או דולפין. לא, דולפין, דולפין, דולפין. איך התבלבלתי בין דולפין ללוויתן? דולפין זה מובן, הוא חמוד, לוויתן זה כזה. אתה צודק, זוג זה שתיים. מה? לא אמרתי. אתה שואל עכשיו, מה קורה אם חס וחלילה יש אדם שלא יכול להוליד? לא, חס וחלילה, לא יכול להוליד. זה אסון נורא. זה כמו שמה קורה חס וחלילה אם לבן אדם אין רגל. מה קורה אם חס וחלילה לבן אדם אין יד? חס וחלילה. אבל זה עדיין לא ישנה טבעו. לא ישנה טבעו ולהגיד שמשהו אחר מתאים לו. אבל אני מבין שזה נושא, נדבר על זה הרבה בשיעורי תרבות המערב. זה לא, אני לא רוצה, אני רוצה רגע להגיע לסוגיה שאני אמרתי. אתה לעולם, כשאדם ילך על הרצפה כמו כלב, יקרו שלושה דרכים, דברים. אחד, אתה לעולם לא תהיה כלב. כי זה שאתה כלב או לא כלב לא תלוי בך. גם אם תגיד כל היום על הרצפה, וואו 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 וואו, אני כלב, אתה לא תהיה כלב. גם אם תגיד כל היום, אני מתאים להתחתן עם בן, בסדר, אתה לא כזה. זה לא יעזור, אתה יכול להגיד. יכול להיות שאתה נולדת אימום, יכול להיות שיש לך איזה נטייה כלשהי וצריך לעבוד עליה, אבל אתה לעולם לא יכול להיות שם. מה לעשות, כי ככה זה תלוי, אמרנו, הכיסא הזה לעולם לא מתחיל בכיסא, הוא מתחיל בבורא. מי הבורא של הכיסא? כשהבורא ברא את הכיסא, הוא החליט איך הוא יהיה. כשכל אחד פה נוצר, כבר הוחלט איך הוא יהיה. כבר הוחלט איך תהיה. עוד רגע נגיע לבחירה ובחירה חופשית וכל זה. אבל זה לא מתחיל ממך, נקודה ראשונה בכלב. נקודה שנייה בכלב. איך אתה יודע, היום העולם לוקח את הדברים האלה ברצינות. נקודה שנייה, היום העולם לוקח את זה ברצינות, זה מדהים מה קורה היום בעולם. נקודה שנייה, אתה לעולם לא תהיה מאושר. צריך לדעת, כי אושר ושמחה, וזה גם סוגיות ארוכות שעוד נדבר עליהן, אושר ושמחה זה תמיד גילוי של הביטוי הפנימי. למה כל כך קשה לקנות מתנה לחבר? כי אתה צריך לקלוע למי שהוא, וזה קשה. אני עוד לא תפסתי מי הוא. למה כל כך קשה ליצור את השמחה? כי השמחה זה הביטוי הכי פנימי. אף אחד פה לא ישמח אם אני אקנה לו ברבי למתנת יום הולדת. למה? כי זה לא מתאים לי. אבל אם אני אקנה לך... מה? עוד פעם, אבל אתה אומר, תראה מה אתה עונה לי. הוא צריך שזה יתאים לו. כלומר, אם זה מתאים לו, הוא ישמח. כי שמחה תמיד מגיעה ממי שאתה. אבל אם אתה לא אתה, אתה לעולם לא תהיה שמח. עכשיו, כשהאדם הזה ילך על ארבע ויגיד אני כלב, הוא לעולם לא יהיה שמח. אבל הוא לא עושה את זה סתם, הוא עושה שהוא שמח, כי הוא אוהב את זה. לא. עכשיו הלכת על ארבע. הופה, ענית כבר את התשובה. כי הוא חושב שבא, אני אקרא לזה, בזה שהוא ילך על ארבע,
הוא חושב ומרגיש שכשהוא ילך על ארבע, הוא יוכל ליצור לעצמו משהו שחסר לו בחיים אחרים. צריך להבין גם למה הוא הולך על ארבע. אבל זו סוגיה, אני בכוונה עוצר, כי אחרת לא, אנחנו מתקדמים על ציר. נקודה שלישית, חברים, חילה, אני אתן עוד רגע זמן לשאלות. נקודה שלישית, אז אמרנו, אחד, הוא לעולם לא יהיה כלב. שתיים, הוא לעולם לא יהיה שמח. שלוש, מכיוון שהרצון הזה ללכת על ארבע, מגיע מרצון יותר עמוק. וזה אולי סוגיה הכי גדולה היום בעולם. האם אתה קובע את יהודך, או יהודך כבר קבוע? מה האדם צריך לחפש בעולם? וסוגיית האמונה, הסוגיה המרכזית היא, וזו הסוגיה, נקודה שלישית, סוגיית האמונה, הסוגיה המרכזית היא קודם כל להבין שהאמונה מתחילה ממנו, הוא מאמין. מכיוון שהוא מאמין, אני עכשיו צריך לראות מה עושים עם האמונה הזאת. מה עושים עם האמונה הזאת שהוא מאמין בי? כל בוקר במודה אני מה שאני אומר, אני אומר לו, אתה מאמין בי. עכשיו, מה זה מאמין? אמרנו, מה זה מאמין? יוצר. מה זה מאמין? נכון? אמרנו, אמונה זה ליצור משהו. המאמין הוא פעולה של יצירה. כל בוקר אנחנו אומרים תודה על הפעולה של היצירה שמתחדשת בנו. מקיים אמונתו לישני עפר. הם ישנו פה ב-18. מחיי מתים, זה בדיוק באותה ברכה. חדשים לבקרים, כל בוקר רבה מתגדלת אמונתך, אתה מחזיר לנו את החיים. אמונה זה הוא בנו, הוא תמיד מאמין בנו. וכשהוא מאמין בנו, פעולת האמונה, הוא מחזיר לנו את הנשמה, הכוח הרוחני, לתוך הגוף, הכוח הגופני. בעצם, כל כלי גופני מורכב מנשמה. בתוך הדבר הזה יש נשמה. שמי שם אותה פה? היוצר. את מחשבתו הוא שם פה. אתם יודעים, אם אני אוציא את האנרגיה מהכיסא, מה יהיה פה? כלום. כיסא ואנרגיה זה אחד. אי אפשר להוציא את האנרגיה מהכיסא, זה הכיסא. אם אני אוציא את מחשבתי מהכיסא, לא יהיה פה כלום. שאלה אם אפשר להוציא מחשבה אחרי שזה נברא. אבל בבן אדם זה יכול להיות. המחשבה היא הכוח, מה? לא, הוא כיסא שבור. הוא עדיין כיסא שבור. הוא עדיין אותו דבר. לא ביטלתי את מחשבת האומן. את מחשבת האומן אי אפשר לעולם לבטל. כי הוא זה שיצר את הדבר הזה. בכיסא? הוא עוד פעם. אז יראו, איך בנית מהכיסא הזה מכונית? כי זה לא מתאים לזה. אלא אם כן תתיך את החומרים, את החומרים. ואז אתה יכול להגיד, המחשבה נעלמה. הוצאתי את המחשבה מהכיסא. הלו אם אני אפריק פה את כל הברזלים ויבנה משהו, תגידי, ממה לקחת את המקום? כי זה לא... רואים שזה היה משהו אחר. רואים שזה היה מחשבה של משהו, ולקחת אותה למשהו אחר, זה בסדר. ועכשיו יכול להיות גם שינית את המחשבה, אבל רואים את זה. לכן האדם לא יכול להיות משהו אחר. עכשיו אני חוזר כי אני מרגיש דילגתי על איזה משהו, ואולי לא כל כך הבנתם אותי. אמונה, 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 פירושו ליצור. אמונה פירושו לקחת מחשבה ולהופיע אותה בעולם. נחזור עוד הרבה על הנקודה הזאת, יש לי פה את הדפים שגם אחרי זה נראה אותם בפנים. עוד רגע נגיד מה אמונתו של הבורא. כמו שאנחנו אצלנו אמונה זה לקחת מחשבה ולהופיע אותה פה בעולם, וכשאני לוקח, אני לוקח, תביא לי עוד פעם את הדוגמה שלי. אני לוקח, תביא לי גם את הדוגמה השנייה שלי. מצוין. אני לוקח ואני אומר, איזה אומן, איזה... בשתי מחשבות שונות מתבטאות פה. כל מחשבה מבטאת משהו אחר. בכל מחשבה אני יכול ללמוד משהו אחר. עכשיו, אני שותף, כשאני שותה, מה אני עושה? אני שותף למחשבת האומן, נכון? כלומר, כשהקוס ממלא את יהודה, מה? מממש את מחשבת האומן. כלומר, האם הקוס מאמינה ביוצר שלה? שאלה לסיום השיעור. האם הקוס יכולה לא להאמין ביוצר שלה? אז מה הבחירה החופשית של הקוס? בוא נגיד שהיה לה בחירה חופשית. בוא נגיד שהיה לה. הגעתם ליסוד הכי גדול. אחד הפעמים, סיפור לסיום. ואיתו תחשבו לקראת שבוע הבא. אני אומר את זה דרך זה. סיפור לסיום ותחשבו על זה לקראת שבוע הבא. אחד הפעמים, כשהייתי צעיר, השתתפנו בכנס של, אז קראו לזה שלום עכשיו, דור שלום, דור שלום, דורי שלום. ישבו שם, אחד ישבו, יפתח, אושרג, הוא ישב לידי, הוא היה משלום עכשיו, קרח, משקפיים עגולים. מימיני ישב עוד אחד, דור שלום, לא יודע, גם אותו דבר. ו-
ומתחילים לדבר, ואז הוא אומר, אני אתאיסט, כופר, היא לא מאמין בכלום. אז הסתכלתי אליו, אמרתי לו, היית מת. היית מת. ואז הוא מיד היה שם, בדרך כלל בכנסים האלה צריך להיות מאוד נחמדים. כן, גם אני חושב כמו שאתה חושב, גם אנחנו חושבים ככה, וגם אנחנו בסדר, וגם אתם בסדר, וכולם בסדר. אפילו היית מת. ככה פותחים כנס. עוד אמרו להם שאני בן אדם נחמד. ככה פותחים כנס, אבל הסברתי לו, תרתי משמע היית מת. אחד, אתה לא יכול להפסיק להאמין. כי אם אמרנו שהכיסא הזה, הכיסא הזה לא יכול רגע אחד לא להאמין בבורא שלו. למה? כי כל רגע שהוא פה, מה זה אומר? יש יוצר, יש מי שיצר. ואם הכיסא הזה יגיד, אני לא רוצה להאמין ביוצר, מה נגיד לו? לא תלוי בך. אז אם הוא יגיד, אני לא כיסא יותר, אני עכשיו מכונית, תפסיקו לקרוא לי כיסא. אני עכשיו מכונית, תפסיקו לקרוא לי כיסא, תפסיקו לקרוא לי כיסא, אז מה נגיד לו? את הכיסא לא יעזור לך. תראי את הסיפור הביצה שהתחפשה. זה בדיוק המוטיב הזה. אתה לא יכול. אני כלב, אני כלב, אני כלב. טוב, טוב, בוא, קום, קום, קום על ארבע, קום על שתיים כבר. אני, כי מה? כי אתה בלית ברירה מאמין. וכשהוא אמר לי, אני לא מאמין, אמרתי לו, היית מת, אתה לא יכול. אין פה מישהו שלא מאמין. אין פה מישהו, אני משנה את המילה, שלא מאמן כל רגע את היוצר. אין פה מישהו שלא מאמן כל רגע את הבורא. אין פה מישהו שלא מאמן כל רגע את אביו. יש פה מישהו שאין לו אבא? לא יכול להיות, נכון? יכול להיות שאין לך אבא? לי אין אבא! מה? נגיע לסוגיות האלה. יכול להיות שיש מישהו שאין לו אבא, יכול להיות שאבא נפטר, יכול להיות שהוא לא בא מאבא? אני לא. רפואה שלמה, כן. זה התשובה השנייה. תראו, דבר אחד, היית מת. אתה לא יכול. שתיים, כשתמות, תאכל. הבנתם? כשתמות, כי אז אתה כבר לא מאמן אותו. שלוש, עצם זה שאתה אומר, אתה כבר שם. בסדר? בדיוק הנקודה, נכון, כן. למה? האומן שאתה מדבר עליו זה דווקא האלוהים... לא, לא אמר, הוצאתי את המילה אלוהים מהפה. אבל אין אלוהים בשיעורים האלה. תפסיקו איך חבורת דוסים, אין אלוהים בשיעורים האלה. אמרתי לכם, אלוהים יגיע שכבר לא תהיה לכם ברירה, אנחנו נתקרב טיפה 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 לפינה, ואז אתה כבר סגור מכל הכיוונים, ואחרי זה נכניס אתכם, נשים לכם את הכל ונגמר את זה. מה? כן. גם גוי מאמין. גם פרה כל רגע מאמינה את מי שיצר אותה. עוד פעם, לא אמרתי במה. בעצם המציאות שקיימת פרה, מה היא אומרת? יש יוצר שיצר אותי, יש אבא ואמא. יש יוצר. אז מאיפה? אתה חייב כל דבר שיש, הוא יצר, יצרו אותו. בסדר, ממשהו למשהו למשהו, אז יש בהתחלה. לא צריך לצר אותך, כאילו, אני אומר, אבל אני לא חושב ככה. שמה? לא, אין אף תיאוריה שתסתור את זה. מחלוקת, האם האדם נוצר מן הקוף? הייתי פעם באיזה כנס, האדם נוצר מן הקוף. אמרתי לנו, ו? אמרתי לי, אתה לא מסכים עם זה. אמרתי לי, לא יודע מה דעתי. אמרתי לי, מה אתה אדם דתי? אמרתי לי, תראי, גם מהאדמה זה לא ייחוס כזה גדול. ומהאדמה זה ייחוס, זה ברור, רגב אדמה זה ברוך השם. גם אדמה זה לא טוב, גם קוף זה לא נחמד. את יודעת מה יותר חשוב לי? הוא מותר האדם מן הבהמה, נולדנו מן הקוף, היום אנחנו לא קוף, אז מה עכשיו? אז במה שונים? אז במה מותר האדם, הבנתי, היינו מהקוף, היה פעם, היסטוריה, נחמד, נגיד, לו של... נגיד שלום אבא שנבוא, בסדר, הבנתי, ולעמוד לפני הגוש אדמה ולהגיד שלום אבא, שניהם לא נחמד. עכשיו כבר מותר האדם מן הבהמה, אז מה? אם עכשיו מותר האדם מן הבהמה, אז תגידי לי רק במה אנחנו שונים מן הקוף. אז פתאום התחיל דיון אחר. ואז היא אחרי זה חצי שעות, רגע, רגע, אבל רציתי לדון בכלל על הקוף. אמרתי לה, אז לדון על הקוף, כאילו, כי הולכים למקומות הכי פחות לא, הכי לא רלוונטיים. קוף, לא קוף, אדמה, קוף, מה זה משנה? היום אנחנו לא קוף, כן, אז מה עכשיו? מה מתאים לאדם שהוא לא קוף עכשיו? כל ההתעסקות הזאת היא בזה, גם אוקינס עם תורת הקוונטים וגם תורת המפץ הגדול, זה נפלא, אבל בסוף כולם מגיעים בסוף לנקודה אחת. צריך איזה נקודה של יצירה, תקרא לה שהיא על ידי מפץ, תקרא לה, זה הדפים האלה, תקרא לה שהיא על ידי מפץ, תקרא לה שהיא על ידי איזה כוח, תקרא לה על ידי בורא, תקרא לה על ידי יוצר, ושיעור קוזר נראה שגם הפילוסופים מדברים על הסיבה הראשונה, סיבה ראשונה! רק הטענה שלהם, ואתה צריך להתמודד, אומרים, הסיבה הראשונה לא מעניין אותה מה אתה עושה, ברור שהיא קיימת, אבל היא הלכה מפה, היא עשתה והלכה, זה יצא, זה כמו שאני הולך עכשיו לדלת,
כשאני הולך לדלת ואני הולך על חול, אז הרגליים שלי עשו פה עקבות. האלוקות הלכה לדלת, נוצרו עקבות, זה אתה. הוא לא רצה אותך. זה העומק של הפילוסופיה. כלומר, גם אם מסכימים שצריך להיות איזה יוצר, רק הוא לא, זה יצא, הוא לא רצה. כי כשאני אומר רצה, אני אומר גם שיש לך מטרה. כשזה נוצר בלי רצון שלו, זה אומר שאין לך מטרה. ניכנס גם לדברים האלה. חברים, יש פה דפים שרציתי לחלק. אני מחלק אותם שיהיה לכם. שיעור הבא לומדים אותם, מי שרוצה יוכל ללמוד אותם לפני כן. תביאו אותם.